בוקר טוב. אני רוצה לחדד כמה דברים לגבי הקהילה הזאת, שאני הקמתי אותה לפני כ5.5 חודשים. הקהילה הזאת שלנו היא מרחב הקלה על כאבי לב, על שברון לב. בקהילה שלנו מותר הכל. מותר לבכות, מותר לצעוק, מותר להתגעגע, מותר לבקש, מותר להתפלל, מותר לשאול שאלות, גם אם הן סתמיות. מותר לא להבין, ומותר להבין, ומותר הכל. יש שאלות שתשאלו את עצמכם, שלפעמים תקבלו את התשובות עליהן, מהיקום, מעצמן, ויש שאלות שאתם שואלות כמו, הוא רוצה אותי, הוא מתגעגע אליי, הוא יחזור אליי, הוא ייצור קשר, הוא יפתח את החסימה, אני יכולה לצאת לדייטים, אני רוצה להיות במיטה, אני רוצה לבכות, אני לא רוצה לצאת, לא רוצה לעשות כלום, לא רוצה ללכת לעבודה, לא רוצה לתפקד, אני רוצה למות. יש פה המון שאלות שייתכן ולא תקבלי תשובות לעולם. אף אחד לא יודע. יש דברים שלא תלויים בנו. הכל בסדר, אנחנו אנושיות. בקהילה שלנו אין חוקים, אין שיטה. יש בה רק דבר אחד משותף לכולן. לב שפועם 24/7. לב שמשתוקק לאהוב. אם יש לנו למשל פצע ביד, לוקח לו כמה ימים להחלים, ויכול להיות שאם הפצע היה מאוד רציני, עמוק, אז גם תישאר צלקת, שנראה אותה לכל החיים. ואני בטוחה שאתם, יש לכם פה ושם איזושהי צלקת ממשהו שקרה לכם, שבר או ניתוח או כל מיני דברים כאלה, והצלקת תישאר שם לנצח. אבל את הלב שלנו, אם הוא נשבר, מי יכול לענות לנו על השאלה הזאת? כמה זמן ייקח לנו לרפא אותו? כמה זמן? כמה שיקח. כל אחת יש לה את הקצב משלה. ואף מקרה לא דומה למקרה אחר. תאמינו לי, אני שומעת כל היום את הסיפורים. ואני כואבת ביחד איתכם. ולפעמים גם בוכה. אבל אני לא אומרת לכם שאני בוכה. אבל אני בוכה. ואני בוכה גם על עצמי. 30 שנה אני בוכה על עצמי. אבל אני למדתי להשקיט את הלב, ולא העלמתי, ולא שחררתי את הבחור. אני פשוט ממשיכה הלאה. עם הכאב, עם הצער, עם התסכול, עם האכזבה, עם הבכי, עם הסבל, עם הגיהנום ועם הייסורים. אני ממשיכה הלאה, מחייכת, לא נשברת, אבל אני עברתי תהליך עמוק מאוד עם עצמי, והגעתי לזה אחרי שנים רבות. זה לא מה שיקרה לכם, לא אמרתי שתרפו את הלב שלכם אחרי שיקח לכם שנים, אבל לאט לאט אתם תקומו משם, ואין לזה תאריך תפוגה, אין. והצלקת ייתכן שתישאר לנצח נצחים, וזה ישהה שם באיזושהי מגירה סודית בתוך הלב. אבל הלב משתוקק לאהוב, והלב יחליט מתי שהוא ירצה לסמן לך להתקדם הלאה. לאט לאט, לא צריך להאיץ, כמה זמן שייקח. אני מאחלת לנו המשך יום מקסים, חוזרת לעיסוקיי ונדבר. אוהבת אתכם, אוהבת מכל הלב. הכל בסדר. אפשר לעשות הכל בקהילה הזאת. הכל. אין חוקים. תהיית. ביי.